האיש שזכה עם מכבי תל אביב בגביע אירופה, בגביע הבין יבשתי ובאליפות ישראל, ונקרא השנה כדי להושיע את הפועל רמת גן המתמוטטת, היה ביום ראשון עובד עצות. לי ג'ונסון, קווין מגי ומעל כולם דורון ג'אמצ'י עם 47 נקודות, מתוכן 10 קליות של 3 נקודות, הביסו את הרמת גן עם 121-76. רק קארל מקפייפ, שלזכותו נזקפו 33 נקודות בסיום המשחק, הזכיר משהו מן השם הטוב שהיה להפועל רמת גן בעבר. הבעיות של צבי שרף השבוע החלו עם פציעתו של חן ליפין ומחלתו של מיקי ברקוביץ' במשחק הזה, שלא השפיעו על התוצאה. גם ללי ג'ונסון היה זה אחד הסלים האחרונים לשבועות הבאים. תוצאת הסיום צריכה לרמוז לרמת גנים, כי שורש המשבר בקבוצה עמוק יותר מתפקודו של מאמן זה או אחר.